זה התחיל לפני 10 שנים, כשהתחלתי להתבודד ולשאול מה קרה לי. מי אני? למה אני עוברת את מה שאני עוברת? למה בחרתי את מה שבחרתי בחיים? מה זה כל היופי של העצים מסביבי שאני לא באמת יודעת להסתכל עליהם? חיפשתי להתקרב. רק שאז לא ידעתי שאני מפחדת מקרבה. הקדוש ברוך הוא רוצה שנעמוד בניסיונות האלה, והוא רוצה שאנחנו נפנה אליו ונבקש ממנו שיעזור לנו. הוא רוצה את ההשתדלות שלנו. אתה שואל שאלה באוויר, יבוא הניסיון שייתן לך את התשובה הזאת. בגיל 23 החלטתי לנסוע לעבוד בארצות הברית. מגיעה ללוס אנג'לס, מתחילה לעבוד, לחיות, להשכיר דירה. זה גדול, זה ענק, זה מלא בכסף, באושר, ביופי, ואני רוצה את החיים האלה. ירדתי מהארץ ביוני 2000, וכבר נתקעתי שם, 21 שנה. שם מכירה את הבן זוג הראשון שלי. אחרי 1.5 שנה של גירושים, פוגשת את בן. לי יש 2 ילדים מנישואים קודמים, לבן יש 2 בנות מנישואים קודמים, ובונים משפחה ביחד. היינו במקום מצוין, לא חסר לנו כלום. בית יושב על 2 דונם, חצר ענקית, בריכה, ג'קוזי. נוחות, עוזרות, שפע, עסק גדול, פרנסה. הייתה בי הרבה פחות אימהות, כי היה מסביבי המון עזרה שפשוט משכה את הכל לשם, ואני נהניתי מזה. הכל היה קל, לא הייתה התאמצות בשום דבר. ואז אני מגלה שאני בהיריון. רק עכשיו, לפני 0.5 שנה בעצם ילדתי. ממש נכנסתי לאיזשהו היסטריה, מה זה עכשיו? זה יעצור לי את החיים, זה ישנה לי את כל מה שהתחלתי לעשות. היא אמרה לי, לא, אני לא ממשיכה. אני אמרתי לה, בסדר, מה שאת רוצה, כאילו, אני איתך. נשאר אני מתקשרת לרב, ואני אומרת לו, תקשיב, זה לא בזמן שאני רוצה, זה לא הגיוני, אני לא יכולה לקבל את זה עכשיו. הוא אמר לה, קרן, תשמעי, אני סומך עלייך. רק תדעי שיש לך בן, ואם את מוותרת עליו, את מוותרת גם על הבן וגם על כל השפע שהוא צריך להביא איתו. זהו. וברגע שהוא אמר את זה, משהו נעצר בתוכי. קודם כל אני רוצה להתחבר לשפע האמיתי. שבת בוקר אנחנו מתעוררים, הולכים לפארק, שנינו בשתיקה, מסתכלים אחד על השני, ופשוט ירדה ידיעה לשנינו. התחלנו לצעוק, זה בן, זה בן. לא עושים את זה, לא עושים את זה. לא מורידים את זה, לא מורידים את זה. הולכים את זה עד הסוף, כן. מתמודדים, כן. כל ההיריון היה נורמלי לחלוטין. כל הבדיקות תקינות. אני מרגישה הכי טוב מכל ההיריונות שהרגשתי. הייתה לי לידה עם מלא אור ואהבה. ההתרגשות הזאת, וואו, זהו, הנה הוא יצא, הוא פה. בדיוק איך שהוא נולד, זה היה ב-16 למרץ. זה היה באטרף של ההתפרצות של הקורונה. ברגע שהוא יצא, הרגשתי שחושך יורד. אנחנו מגיעים הביתה, לוי כמובן בסדר, עובר את כל הבדיקות, הכל נראה טוב. שמחים בברית. החלטנו לקרוא לו לוי יצחק, ובן הוא הסנדק. משהו קורה עם התינוק, אבל לא מבינים מה קורה איתו. הוא לא יודע לאכול, הוא לא מצליח לבלוע. הוא שואב את זה מהר, ותוך כמה שניות מקיא את זה. הוא לא מחזיק את האוכל. אחרי שבועיים, פעם ראשונה הוא הקיא דם. עושים לו צילומים, משחררים אותי הביתה שהכל בסדר. אני מבינה
שמשהו קורה לא בסדר, אבל אני מרגישה שלא שומעים אותי. 7 שבועות מאז שהוא נולד, אנחנו מגיעים ליום שישי, בוקר, מכינים את השבת, בישולים. לוי יצחק לא רגוע, בוכה, לא אוכל. הוא פשוט התחיל להתפרפר, להתפרק, להיות כחול. אני מתחילה לצעוק, ואני אומרת לבן עכשיו אנחנו רצים לבית חולים, עכשיו, הילד לא... הוא כבר לא בוכה, הוא פשוט בחנק. התחלתי ממש לנסוע כמו משוגע. לוי עוד קצת. אל תעשה את זה, לא, אתה לא הולך לעשות את זה. אין סיכוי, אתה לא עושה את זה, אתה מחזיק. הוא מת, אני רואה אותו כאילו. עוקפת את כולם, כשלוי על הידיים שלי בצעקות, תצילו את הילד, וזורקת אותו על הרופא. ומאותו רגע הוא כבר לא בידיים שלי. Lifeless was probably the way to describe it, just barely hanging on to life. And as I said, like, oh, God, please, you know, please help me, help him. אנחנו רואים את הסוף. הם כל רגע באים ומשמיעים לנו באמרג'נסי רום שהוא לא יחזיק את זה. הם אמרו את האמת. He had a pH of 6.87. 6.87 is when somebody has been dead for, 10 minutes. He had a lactate of 10. Normal is less than 1. That means his body was in so much stress. And it was too high that lab said we can't detect anymore. So, Levy was knocking on the door of heaven. I say, Ben and Karen, Levy might die. And Ben says, I understand the situation. It's very critical, but God's in control, and you're going to help Levy to your best ability. מנתקים אותי מהסיטואציה. מנתקים אותי מכל מה שקורה בחדר. זה אני, לוי, הצדיקים והשם. ואני מתחילה לקפוץ לשיר, לרקוד. איזה טוב השם, איזה טוב, איזה טוב, איזה טוב השם. איזה טוב השם, איזה טוב השם. כמה טוב, כמה טוב. לא הפסקנו לשיר לו כל הזמן. כל הזמן. הם מטפלים בו ואנחנו ממש תהיינו ליד המיטה ומחאים כפיים ורוקדים ושרים לו. זה היה נראה לי כאילו טבעי, בוא אני יודד אותו ונשיר לו ונצא מפה. אני לא שמה לב מה הרופאים חושבים עליי, רואים אותי, מסתכלים עליי. I am so stressed out and doing, trying to save this precious baby, and these guys are dancing and they're like singing, and I was like, this guy crazy, and people cope differently, and some people cry, some people just have like they can't do anything, they freeze, and you were dancing and singing, so this is crazy family. זאת האמונה שלי. קורה משהו במציאות, אבל בפנים יש קפיצות שמשהו טוב קורה. שיש איזו בקשה שמתגשמת עכשיו. ברור לי שזה לא קורה סתם. יש כאן משהו טוב שרוצים להראות לי, שרוצים לגלות לי, אבל אין דרך אחרת לגלות לי אותה, כי אני לא רואה. כי אני לא שומעת. אז מראים לי את זה דרך הילד. אני רצה ללוי ואני אומרת לו, אתה איתנו, אתה מוגן, וכל מי שמסביבך, זה לא רופאים, זה צדיקים. וכולם פה באו לעזור לך. מעבר לזה אין שום דבר. אתה תצא מזה, אתה יכול. אנחנו פה. אנחנו לא עוזבים. גם אתה לא עוזב. It helped me feel more calm, more confident. I could focus on my job. It was a very special moment. משהו טוב הולך לקרות. אני מאמינה בטוב הזה. Lift up his mouth, and then I put it in,
then I pull the thing, give him some oxygen, and it starts coming up. And his numbers come up, and I knew we were okay. היה איזשהו חלון קטן שהם הצליחו טיפה לייצב אותו, וזה הרגע שהם החליטו שהוא עובר לצ'ילדרן הוספיטל, כי להם אין את הכלים לראות ולעבוד איתו ולהחזיק אותו ולראות מה קורה כאן. His heart rate was extremely high. The parts of the body weren't getting enough oxygen. He was probably minutes away from losing his life. באו אלינו ואמרו לנו שהלב של לוי מפסיק לעבוד, והם חייבים לשים אותו על אקמו משין. We take very basically big IVs, big catheters, put them in the blood vessels of the body to drain the blood out. It goes through a pump, it picks up oxygen in the machine, and then pumps it back into the body. So it basically takes over the work of the heart and lung. בדרך כלל מי שעולה על זה הוא בסוף הדרך. אנחנו מדברים על תינוק בן 7 שבועות. פתאום אתה רואה את הילד שלך, תינוק בן 7 שבועות, שוכב במיטה, חובר עליהם, אלפי צינורות. הצינור הוא שקוף. אתה רואה איך הדם שלו יוצא, מסתובב ככה בתוך המכונה וחוזר לו לקוף. Having the patient's blood outside their body, it's very risky. There's lots of potential complications from it. לא יודע איך לאכול את זה, לא יודע איך להכיל את זה. לא יודע מה עושים. היה בי תמימות כזאת, של הנה על המכונה, הוא בסדר. לא, הדוקטור אומרת לי, המכונה, מי שעולה עליה, זה סוף הדרך, הוא לא בסדר. הוא חי, כאילו, הוא לא חי, כי המכונה מחיה אותו. הוא לא יכול להיות על המכונה הזו לאורך זמן. אני לא שמעתי את זה, אני שמעתי, הוא פה ככה עכשיו, אז הוא חי. העיקר והעיקר, לא לפחד, לא לפחד כלל, והעיקר, לא לפחד כלל. בעצם בזמן הזה אפשר לבדוק אותו ולראות מה קרה, למה הוא במצב שהוא נמצא, ואז עושים לו את הבדיקה. באו לנו ואמרו לנו, תשמעו, יש לו pulmonary vein stenosis, שזה בעצם מחלת ריאות מאוד נדירה. The veins that drain blood from the lungs to the heart brings the oxygen to the heart, to the body. Those veins were very small. We have never seen a patient sort of outgrow that. Once they're very small, they don't get bigger, and they get worse. I have never seen a patient survive with what we saw. ב-25 שנים שדוקטור קסטיו מנהלת מחלקה, היא אמרה לי, קרן, פגשתי ב9 תינוקות שהגיעו עם המחלה הנדירה הזו, זה משהו שפגשנו בזה, ואף אחד לא יחזיק. לוי הוא הילד העשירי. We really thought that was a death sentence for him, that it's not survivable for him. אני שמעתי ש10 זה 1 ועוד 0 זה 1, ואם אתם לא, אז השם כן. מה עושים? בסדר, אמרת לי, אוקיי, יש לו ככה וככה, מה אתה ממליץ? בוא נעשה לו צנתור, נעשה לו מעקף, נעשה לו ניתוח, נרחיב לו את התוורידים. ניתן לו תרופות שמרחיבות את התוורידים. משהו, בוא נעשה, בסדר, יש בעיה, בוא נפתור אותה. אין איך לפתור אותה. I really, truly thought, how am I going to help prepare this family for the reality that Levi is not going to survive? Karen didn't believe it. She said, no, I'm praying for a miracle and he's going to be okay. We're all hoping for miracles, and I always say, I hope I'm wrong. I hope our team is wrong. But the evidence is showing us that this is what we believe is going to happen. דוקטור, לך יש עיניים של מדע, לי יש עיניים רוחניות. רציתי ללכת רק אחרי מה שאני שומעת. זה מין משהו כזה שהדרך לימדה אותי לעמד מול הדברים איך שאני רוצה שהם יהיו. לא איך שאתם רוצים שזה יהיה.
Karen remained so joyful, so happy in saying, okay, you do what you need to do, but I know that he's going to be okay. אצל רבנו, רבי נחמן בן פגה, זה הכל זה ריקודים ושמחה. וזה פשוט באותו רגע התלבש. לא תכננתי את זה, לא בחרתי בזה, זה פשוט קרה. תהילים, התחלנו להפיץ לכולם, קדימה להתפלל. לוי יצחק. מים חיים לוי יצחק, אתה שומע? מים חיים. זה לא לעצמי, זה לכלל. לכל האנשים שמתפללים ועוזרים. לא היה לנו אופציה אחרת. הרופאים לא נתנו לנו שום תקווה. כתבתי את המחלה, מחקתי אותה בלורד. רשמתי בזכות רבי נחמן בן פגה, זכותו יגן עלינו ועל כל עם ישראל. אין כאן מחלה, יש כאן בלבול. ואת זה הדבקתי על המכונת הנשמה. פשוט האמנתי בזה, מחקתי את המחלה, אז המחלה נמחקה. יש כאן רגע, אין יותר כלום מהרגע הזה. מצד אחד, היה לי את המקום שמשוכנע שאין לילד כלום. שום דבר, ילד בריא. ומצד שני, אני אומר לבורא עולם, מה זה? מה אתה רוצה? מה זה? מה, נראה לך שאני אברהם אבינו? מה זה עקדת יצחק הזאת עכשיו? כל הזמן הזה אני מחכה ומתפלל שיהיה לי בן, שאתה נותן לי בן. בשביל מה? שאתה רוצה לקחת אותו? אז קח אותו. The longer we keep our patients on ECMO, the higher the risk. It's time to come off, knowing that he likely will not survive because of the diagnosis we think he has of the pulmonary veins. אנחנו צריכים לחתום להם שברגע שהוא יורד מהמכונה, אם הוא יצטרך הנשמה, הם לא הולכים לעשות לו את זה. אם הוא הולך, אז אנחנו נפרדים ממנו. I did not think he was going to survive. החלטתי שאם הוא ימות, אז אני רוצה לעשות לו את הטהרה. אז ישבתי בחדר והתחלתי ללמוד הלכות טהרת המת. אני רואה שהוא במצב לא טוב. הגיע הזמן כאילו לעשות משהו. קראתי לכל החברים והלכנו להר, מקום הזה שבמשך 10 שנים אני הולכת ומבקשת בעצם להכיר את עצמי. ושם אנחנו מתחילות לרקוד ולבקש רחמים. אמרתי לקדוש ברוך הוא, לא ידעתי להתמודד. ברחתי מכאב. אני עכשיו נמצאת בכאב, תרפא אותו. ואני מבטיחה להתמסר, וחלק מההתמסרות שלי זה לעלות לארץ ישראל. מאיפה שברחתי, שם הרפואה. מאיפה שלא הסכמתי לפגוש, שם הרפואה. אני לוקחת אותו, אני עוזבת את כל מה שיש כאן, תרפא אותו. I get a phone call from the chaplaincy that we have a situation that's very sensitive and they want to prepare me for it. This is a child that's going through a procedure that's probably not going to make it. אז אמרו לנו, טוב, אוקיי, הגיע הזמן, אתם צריכים לצאת מהחדר. They only allow rabbis, clergies like me to come in when it's near death, and therefore they want me to be there for the child, and they also told me, please be there for the parents. הולכים להוריד אותו ורוצים שבאיזשהו מקום להיפרד. עובר בי כמובן רגש של בעלה. לא שזה פוסח עליי. אני רואה את זה. אז קרן אמרה, יאללה, בוא נרקוד. אמן
קדוש ברוך הוא לכל עם ישראל, ובתוכם לוי יצחק בן קרן מזל. איזה טוב השם, איזה טוב השם. עכשיו מורידים אותו? כן, לחיה. בוא נשמח בזה שמורידים אותו. למה, כאילו, למה יכול להיות משהו אחר? Came to the hospital, looking to see crying parents going crazy, and I see this lady, Karen Mazal, with a phone, music from songs of Bitachon, and she's dancing. I said, I'm thinking myself, am I in the right place? Is this a parent of a child that someone just told me is near death? She's dancing, and she says to me, I'm going to have emunah. I'm going to have the simcha that I know for sure that it's only going to be good. It was really something to see the joy and the positivity as opposed to the sorrow and the grief of it's time for me to say goodbye to my son. There was none of that. It was, you guys wait. You just wait. He's going to be okay. They managed to transform their entire focus to not believe what the doctors were telling them and only to be convinced of the good outcome that's for sure going to happen. אני בוחרת. כן, יש בחירה. זה הטוב. זה אני רוצה. You have a level of faith that you sort of give it a chance, or you're hopeful. Then you have a level of faith that you know. And that knowledge that they had was such a, eye-opener to me of what level people can have faith. אנחנו עושים דרך המון שנים, ולשם הלכתי. למה שהפנימיות שלי העירה לי, ולא מה שהם אמרו לי, ולא לחיצוני. באים אלינו, אמרו לנו, טוב, הניתוח הסתיים. אהבת אותנו ורצית בנו, להיות שלך לעולמים. אהבת אותנו ורצית בנו, להיות שלך לעולמים. פשוט ילד גיבור. וילד בסדר. אוקיי. אבל אל תפתחו יותר מדי ציפיות, כי שעה, שעתיים, יום, יומיים, הוא לא יחיה. זו שאלה הראשונה ששאלתי, הוא חי? אז אמרו לי כן, אז שמחתי בזה שמחת עולם. כאילו הכל עבר, הוא חי, זהו. חכמים אומרים שצריך להודות על כל נשימה ונשימה. זה למדנו הכי טוב מלוי. בוקר טוב, איזה כיף הבוקר עם לוי. כל נשימה שהילד לוקח, וואו, יופי, הוא נשם עוד פעם. הוא נושם עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, כל נשימה. כל כך גאה בך, ביכולות שלך, בחיוך שלך, בבעיטות שלך, בכוח שלך, בטוב שלך. כמה טוב אתה. מה זה? זה טוב צרוף. זה טוב צרוף. מלא מלא טוב. Levi definitely felt the positivity and the joy coming from his parents. In some spiritual way, Levi felt it. He connected with it. לוי חי, לא מבינים איך הוא חי. אז איך הוא חי? אנחנו לא יודעים איך הוא חי. אז למה הוא לא מקבל אוכל? כי יש לו מחלה נדירה. היה מאוד קשה להאכיל אותו. ואף אחד לא מבין איך הוא חי ושרד את היום שעבר, איך הוא עדיין לא מת, אבל גם אין לנו איך לעזור לו, לקדם אותו. אוי, זה לא טוב. זה לא טוב שלנו.
We don't want the children to suffer. We want the best possible outcome for them. And sometimes that outcome is not survival. דוקטור מרקוביץ' נכנס לחדר, והוא אומר לי, אני רוצה לדבר איתך. הוא מתיישב איתי, ואני מסתכלת עליו. הוא אמר לי, אני חושב שהילד הזה מאוד סובל. הוא לא הולך להחזיק. אין לנו איך לעזור. למה לתת לו לסבול ככה? We go through a lot when we think there's a chance for recovery. We'll go through anything. We'll do 5 operations. We'll put them on the heart-lung machine for 5 weeks if we think there's a chance of recovery. But if there's no chance of recovery, why? Like, why? אתה עומד פה מול קיר, מול צוות של רופאים, פרופסורים, דוקטורים, שאומר לך, תשמע, אין סיכוי. איפשהו אתה מתחיל להשתכנע לרופאים, שוואלה, אולי באמת אין סיכוי. מקיא, הוא לא עולה במשקל. בעצם המחלה הזו שהם לא גדלים, ועד שהם נגמרים. פשוט התחלתי לכעוס על השם. שם, די, למה אתה שם אותי במצב הזה? כל יום לבוא לפה ולהיות פה ולהתמודד ולשבת פה. לא יכולתי להכיל את זה יותר. ממש כעסתי על השם. מי היה הורדתי את הפירות, הורדתי את הזקן. הייתי ממש קרוב מאוד לצאת לגמרי מהדרך. זה היה הרגע של השבירה. הייתה לי בדיוק תמיכה עם הרב שתמך בי באותה תקופה, שהתקשר ואמר לי, מה קורה? התחלתי לבכות. אז הוא אמר לי, אוקיי, את יודעת מה? קחי את לוי ותמסרי אותו לשם. תגידי לו, כך זה שלך, תעשה עם זה מה שאתה רוצה ותיפרדי ממנו. לקחתי את לוי ואמרתי לשם, כך זה שלך, תעשה עם זה מה שאתה רוצה. אני מסכימה למה שאתה רוצה בדרך הזאת, ואני הולכת. התחלתי לבכות. זו הייתה הפעם הראשונה שעזבתי את הבית חולים בשעה 1 בצהריים, ונפרדתי מלוי, ויכול להיות שמחר שאני חוזרת, הוא לא נמצא. עכשיו אנחנו רק ממתינים, רק להאחז ולהאמין בשם בצדיקים מסביב. שאני לא אכנע בסוף. ואני הגעתי בבוקר, הסתכלתי, הוא עוד פה? כן, הוא פה, אוקיי. מגיע דוקטור מרקוביץ' והוא אומר לי, את יודעת? יש לי איזה רעיון. באמת, מה הרעיון? אנחנו ניקח את הזונדה באף ונכניס אותה מעבר לקיבה לבטן, ואולי אז הוא כן יעכל את האוכל, ואז הוא כן אולי יעלה במשקל. לך על זה. הילד מתחיל לאכול, לעלות כמויות, וקצת, גרמים לעלות במשקל. במקום של ההסכמה הזה הביא איזשהו מהלך שיכול לעזור לנו בדרך. על כל גרם עשינו מסיבה. הכי קטן בשבילי זה היה הכי גדול. הכי ענק, הכי משמעותי. שטוב לו ושמח, שמחה, היי, הו. נו, תביא לנו איזה חיוכים. אמרתי לשם, תודה שליווית אותה. תודה שאתה לא עזבת אותי לגמרי גם ברגעים הקשים. גם כשאני עזבתי אותך, אתה לא עזבת אותי. לוי יצחק, לוי יצחק, אוהבים אותך כולם. שרתי לו תהלל, ואז הגעתי לפסוק של לא אמות כי אחיה, ואספר מעשיה. ואז פשוט פרצתי בבכי, בוכה, ממש דמעות, ומאותו רגע אני הבנתי שזה כל העניין של לוי.
זה כל הסיפור שלי. לא אמות כי אחיה ואספר מעשייה. לוי, מה אתה מספר לנו פה? מה זה הסיפור הזה שאתה רוצה לספר לנו? לוי יוצא למסעות מסביב לעולם, להציל את כולם. הם מבינים שהוא לא מת, הוא איתנו. והם כל פעם דוחפים אותנו לעשות עוד פעם את הבדיקה של הקאט סקן כדי להבין מה קורה פה. כי איך יכול להיות שהמחלה הנדירה הזו הוא 5 חודשים פה? לוי, עדה. מה, זה כיף פה בבדיקה הזאתי? מה, כזה כיף לי? לביבון, מה אתה רואה שם? תעשה להם עדה, מה אתם עושים לי? This is Dr. Casares. Hello, everyone. He's the one that did for Levi the cat lab today. He's the one that did Levi cat lab like 3.5 months ago. That's right. And he's gonna tell you a couple things. Yeah, so everything looked very good. All his arteries and veins in his heart looked normal. All of the blood pressures in the heart look normal. So this fits with what we were seeing on the echocardiogram, the heart ultrasound, which is that his heart's okay. So last time everything was preliminary vein stenosis, everything was Correct. closed. Now you did it again to check and everything is open. Everything's... You can tell me what is it? Initially, this can't be the right patient, that something is off. Are you sure that it was done on or labeled correctly on the correct patient? To have a completely normal heart and the veins coming back, that it's like the veins said, oh, here I am, all of a sudden. I have never seen that before. I have never seen where we couldn't find the 2 veins coming back and then we could. It's just, it truly, I think, was a miracle. The day we took off the very last medicine to help his heart function, we were all like, yay, this is fantastic. לוי, מה זה מעליות? אתה יוצא לטיול ואנחנו בשיעור שלך? איזה כיף פה שאנחנו מטיילים. סוף סוף יוצאים מהחדר הזה. אז מעבירים אותנו למחלקת נשימתית. אף רופא לא אמר שהוא יצא מזה. הוא לא יחזיק בלי מכונת הנשמה, הוא חייב אותה. We don't know if his lungs will ever let us get him off, that we started talking about taking the tube out and putting a tracheostomy tube in him. And once again, no, we're not going to do that. אם יום אחד הוא היה חצי דקה, כי זו הייתה הגמילה שלו, מכונת הנשמה. 5 דקות ביום, 10 דקות ביום. על כל דקה כזאת זה מסיבה. זה הגדול. עד שזה הגיע למצב של 24 שעות, שהוא בלי. אף אחד לא האמין שהוא ירד ממכונת הנשמה. זה לא הגיוני מה שקורה כאן, זה לא הגיוני. עוד נשיקה. אוי, את ראית אמא איזה נשיקות יש לו? את ראית את זה אמא? את ראית? I've never had a case in my 20 years where I was so surprised that he survived. I really thought, based on the information and the data we had, that Levi was not going to survive. אחרי 9 חודשים לוי השתחרר עם דיאגנוזה שהקדוש ברוך הוא עשה נס. ככה זה מה שהם למסקנה בתיק הרפואי, מה נגמר בסוף הטיפול, your God made a miracle, ככה הם אמרו את זה. נכון, אנחנו הולכים הביתה שלנו, אם אתה עשי לך בגדים יפים וחגיגיים. בוא נברך, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. קיבל את החיים בחזרה אחרי 9 חודשים. הוא נולד פעמיים. Hi everyone! Hi everyone! There's Kathleen! Oh my God! Bye-bye, חספים!
נורא מעניין כל הצמחים האלה. איך חשבת? תסתכל, זה גדול, זה עולם שלם. תינוק נולד, יוצא מבית חולים, מהרחם, העיניים שלו סגורות. הוא יוצא והוא רואה את הכל. היי, שלום, הגעתי הביתה. הוא יצא מבית חולים, הוא כבר בלי מכונת הנשמה. פתאום הלכנו כזה אחורה. לעלות לארץ ישראל זה להתמסר למשהו שלא רציתי. בניתי עסק, יש לנו פה בית. עכשיו להתחיל את כל הבלגן הזה? אולי נחכה עם זה, לא נעשה את זה. בוא נראה, עוד קצת, עוד פה, עוד זה, עוד חודש, עוד חודשיים, עוד שנה. תוך שבוע הוא חזר לבית חולים. לוי היה מדריך כאן את הכל. איך שלוי היה מגיב לדברים, ככה אנחנו הלכנו. שוב דיברנו עם השם, אמרנו לו, מתמסרים, באים לארץ ישראל. הילד יצא מבית חולים. קולטת? שהגענו לרבי שמעון? הגענו לבוא להודות לרבי שמעון על כל החסדים, על כל האמת. תגיד אמן. אמן. תגיד ביי ביי, אנחנו הולכים לחגוג, אנחנו הולכים לשמוח. אני יודע שאין פה אחד שיושב פה בחדר הזה שלא פנה לקדוש ברוך הוא ואמר לו, השם, אני מבקש ממך, תעשה נס לילד הזה, שיהיה בריא, שיחיה. התפילה משנה מציאות. והייתי אומר לקרן, תסלקי את השקר, אין פה בתי חולים ואין פה רופאים. יש פה הקדוש ברוך הוא מדבר איתכם, אתם רוצים לשמוע או שאתם לא רוצים לשמוע? יום אחד זה קרה, התפילות נענו. הרגשתי שרוצים להחזיר לי לב, להפוך את הלב ללב מרגיש, להרגיש את החיים, לשמוח מכל פעימת לב, להעריך כל דבר קטן, ללמד אותי לאהוב, לכבד. לא יודעת מה זה הניסיון הזה, אבל יש כאן משהו טוב. בוודאי גם שם נמצא השם ברא. איזה מזל, איזה טוב. מה, לטוב הזה רצית שאני אבוא? ולא הסכמתי לראות. לזה התנגדתי, למה התנגדתי? We have 100 years of medical research, but all it takes is one patient to change that, bend the curve, change your perspective on what's going to happen to the next patient that comes along. And so Levi changed that for me. I believe Levi was a miracle. Humans are powerful and we do some great stuff, but we can't really decide who gets to live and who gets to die. And I think that's in the control of God. It's all your hair. Hello. Good to see you. I learned so much from you and your wife and your baby. I haven't been the same. It was a transformational experience. Thank you. Look at me holding this. Is that an apple? So you survived just so you could feed him junk food, is that right?
הדברים הקשים העוברים עליך. היי, לוי יצחק. חיים של אבא אתה. אין לך מושג כמה אתה אחראי על פתיחת הלב שלי. הלב שלי בדרך כלל סגור מאוד, אבל כל פעם שאני רואה אותך מחדש, כל יום, אתה פותח לי את הלב בצורות מטורפות. אני עומד במקומות הגבוהים, במקומות הנמוכים, במקומות הכואבים, שם נגלה השם, ושם יכול לבקש כל דבר ולהישאל. אני עומד. גם מאחורי הדברים הקשים העוברים עליך, אני עומד. גם מאחורי הדברים הקשים העוברים עליך, אני עומד, אני עומד, אני עומד, אני עומד, אני עומד, אני עומד.